לוקחים אוטובוס לצ'נגראי. איך הנסיעה, אפרת? כמה עלה להשתין? כן, זה 30 אגורות. 30 אגורות להשתין. נהנית מהחוויה? לא, כאילו היה שם שירותים אחד כן. סבבה. אוקיי. וכל שאר השירותים היה כאילו חור. והלכת על האחד של החור או לא? לא, נראה לך לא היה להשתין בזה. אנחנו כאן במקום ממש ממש אותנטי, בתוך תחנה מרכזית עפולה. לא כזה ידענו מה להזמין אפילו. אפרת הסתכלה, זה מקום טבעוני, כמובן שהיינו צריכים לנסות. שתה לי את הספרייט שאני קניתי בכלל, אין לה בושה. אני אמרתי לאפרת שזה לא כזה נורא, כי כל עוד המקום הוא לא בשרי, אז הדברים שמתקלקלים לא ירגו אותנו. אז לפחות זה זול, נכון? כן, 6 שקל למנה. צריכה את הפלאפון שלה אחרי נסיעה של 4 שעות. מתעלמת ממני. מה אתה רוצה ממני? אין לה בושה. היא לא הורידה את המים בכלל, שתדעו. דווקא הורדתי. כן, לקחתי מהידית המגילה. שמתי דפתי אותה בטישו. זה מהמקומות שאין שם ניאגרה, אז אתה צריך לקחת ידית ולשפוך. אני לא הורדתי. קיבלנו את המנה, ממש טעימה. לא יודע מה הם שמו בפנים. לאפרת מאוד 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 חריף. אני עוד איכשהו מתמודד עם זה, עם אחרי הקארי שאכלתי. אמרתי לך יותר, שאחרי ששיחקתי עם חייל מונופול והפסדתי, התערבנו על מי יאכל פלפל חריף, אני הפסדתי, אבל היא צריכה לאכול פלפל חריף שלם. לא היה יותר חריף. סחבו לנו את התיקים, ובואו ניכנס לחדר. תכניסי אותנו. כן. מה זה? לא יודעת. אפרת צחקת אותה כאילו לא ראינו כבר את החדר. דוד, אנחנו לא ראינו. שומרת על האפקט. פה יש שירותים נראה לי. שירותים. יפה. יש לנו כאן 1, 2, 3 מיטות משום מה. מיטה זה... זה לא מיטה, אז מה זה? זה ספה. חדר אמבטיה ענקית. 5 אנשים יכולים. מה זה? זה לשטיפה תאילנדית. אוקיי, אפשר לשטוף עם זה גם את הגוף משום מה, אם אתה רוצה. סגור את הזה אחריך. סליחה. דור... שלא יהיה מוסקיטוז. כאן. איך עושים את זה? יש פה מאפרה לסיגרים שלנו. יפה, לסיגרים, כן. יש למטה כזה. זה לא נעול? סמוד. וואו. אני ואפרת פה במקדש הכחול. היינו בפנים. ממש ממש מרשים. היינו כבר בהרבה מאוד מקדשים. אבל לא יודע, אני ממש אוהב שיש פים מסוים. וואו, תראי את זה. כן. ממש שומרים פה על הכל כחול. מטורף. כי אפילו שירותים כחולים. יש שם מפח צהוב אחד. אין להם בושה. למרות שהאמת שצהוב עובד עם זה. זהב. כן, זה זהב. אנחנו כאן באיזה מקדש רנדומלי בצ'נגראי. יש בניין שלם שאמרו לי שהוא שירותים בכלל. יש עוד מקדש לבן ממש מגניב. ויש פסל בודה עצום. אפרת עזבה אותי כדי ללכת ללטף כלבים, כרגיל. היא מוצאת חתולים בכל מקום. אנחנו ליטרלי בתוך מקדש והיא מצאה חתול. הבודה התגלתה אליי בשמיים. אנחנו כאן במקדש האדום. כבר סגור פה, למרות שכתוב שפתוח עד 8. אז שתדעו שאם אתם מגיעים לכאן, זה נסגר דווקא ב6 בערך. אבל האמת שגם מבחוץ לא נראה כזה מרשים, לא ככה אפרת. לא, הוא יפה, אבל...
ביחס היינו לכחול יותר שראינו, מרשימים. הוא לא כזה מרשים, כן. היינו יותר מרשימים, בוא נגיד ככה. כן. ומחר נראית לבן, אז מי יודע. יש בה חליפות קפה. די, למה אתה מצלם להם? ילד קטן. די. אולי הטלפון שלי נשבע.